אנחנו מדליקים עכשיו את ההדלקה לכבוד רבנו הארי, לזכות רבנו הארי. יהי רצון שההדלקה הזאת תביא אור וברכה ושמחה, ונזכה לראות אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. הרב משה מלכה, פתח אליהו. וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה עדינו, כוננה עלינו, מעשה עדינו, כוננהו, פתח אליהו הנביא, זכו לטוב ואמר, ריבון על מין, דען תוחד ולה בחושבן, ענתו הילה על כל הילאין, סטי מלכו, סטי מילת, מחשבה תפיסה בחלל, ענתו דאפקט, עשר תיקונין, וקרין ללון עשה ספירן, להנהגה, בעון על מין סטי מין דלה התגליין, ועל מין דהתגליין, ובעון התקסיית מבני נשה, וענתו דקשיר לון ומייחד לון, ובגין דעת מלגב, כל מן דאפריש חד מן חברי, מילן עשר התחשב לה, כאילו אפריש בר ואין עשה ספירן, אינו נזלין כסדרן, חד אריך וחד קצר וחד בינוני, ואנתו דה נגלון, ולטמן דה נגלח, לה לילה ולה לטטה, ולה מכל סטרה לבושין תקין אטלון, דה מינה ופחי נשמתין, לבני נשה וחמה גופין, דקין אטלון, דה אית קריאו גופה, לגבי לבושין דה מחסיין הלאון, ואית קריאו בתי, שבעל פה קרין ללה, חוכמה מוחה, עם החשבה מלגב, בינה ליבה, ובה לב מבין, ועל אילן כתרין כתיב, הנסתרות לאדוני אלוהינו, כתר עליון יהיו כתר מלכות, ועל איתמר מגיד מראשית אחרית, ויהיו קר כפתה דתפילה, מלגב יהיו, אות יוד, אות ה, אות וו, ואות ה, דאיהו אורח הצילות, יהיו שקיו דאילנה בדרוי ואנפוי, כמיה דאשקי לאילנה, ויתרבי באושק יריבון על מין, אנטו אילת האילות וסיבת הסיבות, דאשקי לאילנה באו נביאו, ואו נביאו, יהיו כנשמתה לגופה, דאו חיים לגופה, ובח לדמיון, ולדיוקנה דגופה, מכל מה דלגב ולבר, וברתה שחיה והראה, והפקט מנאון, שימשה וסיערה, וכוכביה ומזלה, ובהראה, אילנין וצ'אין וגינתה דעדן, ואיסבין וחיוון, ואופין ונונין, ובירין ובני נשה, לאשתי מודעה באון אילאין, ואיך התנהגון באון אילאין ותתאין, ואיך אשתי מודען מאילאה ותתאה, ולדעדה בה כלל, ובר מנח לתיחודה, באילאה ותתאה, ואנת אשתי מודע אדונה קולה, וכל ספירן, כל חדית לשמדיה, ובעונית קריאו מלאך היה, ואנת לית לך שמדיה, דאנתו ממלא כל שמען, ואנתו שלימו דחולו, וחד אנת הסתלק מנאון, השתערו כולון שמען, כגופה בלה נשמתה, אנת חכים, ולאו מחוכמה ידיעה, אנתו מבין, ולאו מבינה ידיעה, לית לך אתר ידיעה, אלא לשתי מודעה, תוקפח וחלך, לבני נשה ולך זלון, איך התניג על מה, בדין אהוב רחמה, דין ונצדק ומשפט, כפום עובדיון דבני נשה, דין יהיו גבורה, משפט, עמודה דאמצעיתה, צדק מלכותה קדישה, מוזנה צדק ומסמכי קשות, אין צדק עוד ברית, כולה להחזרה, איך התניג על מה, אבל לאו דאית לך צדק את יד יהודין, ולא משפט את יד רוח המש, ולא מכל מיני מידות כלל, קום ריבי שמעון, ויתחדשון מילין על הדך, והרשותה איתך לגלה רזית במילין על הדך, ועד אלה כתיב, your prayers, those who can read Hebrew will actually see the prayers being read and written at the bottom of the screen. Those who cannot read Hebrew, be assured that your prayers will be brought to the gravesite. This is the, it is midnight here. This is the most propitious time. If you can be here, if you can send a prayer, send. If you can't be here, it's a time to open up your heart. Be assured that your prayers will be brought to the gravesite. This is the, it is midnight here. This is the most propitious time. If you can be here, if you can send a prayer, send. If you can't be here, it's a time to open up your heart and to pray to Hashem in the zchut of the Ari HaKadosh, that he should bring the Geula HaShlema, that he should bring all the brachot that Am Yisrael, that should bring that we should have nachas from our children and shalom bayit, right, and parnasah berevach, a lot of parnasah, okay, right.
candle. It's very important, wherever you are, to light a candle, Bezchut Ha'ari, to lean, learn some Torah from the inner dimension of the Torah, to connect your soul to the soul of the Tzaddik, and Hashem will help to bring your prayers then will reach the Ari HaKadosh, and He will bring them before Kisei HaKavod, before the heavenly throne. You can see now in the screen, right, that they're reading a Pan Klali, they're reading a list of prayers for Am Yisrael. Whether you understand the Hebrew or not, you're part of it. Hashem should help that each of person, that all their blessings, all their prayers should be fulfilled, and we should have the Gula Shlema now. Kol Tov. אות ה ואות ו ואות ה היא שכינתה דלה מחוש ונטל אלא אות י אות ה אות ו דסליקו אדוון לחוש ונטל דים עליה לשכינתה מנביאות דכל מקורין אליין מיד יקום ראיה מהם נאווה באן קדישין ימה עד כאן רזד ייחודה ברוך אדוני לעולם אמן ואמן ימלוך אדוני לעולם אמן ואמן. מוריי ורבותיי, רבנו ארי הקדוש, עיקר עניינו בעולם היה התיקון של השכינה, ובמיוחד בימים הקדושים הללו, הימים שאנחנו מנציחים אותם בצער השכינה, בצער העולמות, על חיסרון בית מקדשנו ותפארתנו, מי לנו יותר מהאלוקי הקדוש, תראו את הראשי תיבות, אני לא יודע כמה יודעים, הארי האלוקי, איש האלוקים שירד פה לעולם עיר וקדיש מן שמי אנכית, מה שאמרו על רשבי שעומד פה, גם אמרו על רבנו ארי הקדוש, וכל העניין שלו פה בעולם זה היה לתקן את השכינה הקדושה. ואנחנו צריכים עכשיו כולנו כאיש אחד בלב אחד, קרוב לחצות לילה, שזה היה הזמן שרבנו ארי יחד עם רב שמעון בר יוחאי גילו שעיקר העניין של צער השכינה זה בדקות הקדושות הללו. ואם כולנו עכשיו, יחד עם הרבנים הגאונים שנמצאים פה, יחד עם כל הצדיקים התמונים במקום הקדוש הזה, מרבי פנחס בן יאיר ועד כל גדולי צפת שחיו פה, יחד עם רבנו ארי, הרמק הקדוש, רבי שלמה לוי אלקביץ, המבית, רבי לעזר אסקרי, האלשך הקדוש, מרא דארא דישראל, זכות כל הצדיקים הללו, יחד עם כולנו, מאום קדליבה, בעזרת השם, להתערותא דשכינתא, ובעזרת השם, הקדוש ברוך הוא לא ימנע טוב להולכים בתמים, והקדוש ברוך הוא יבטל מעלינו, מהכל עמו בית ישראל, את כל המגפה הנוראה הזאת, והכל רק כדי לעורר אותנו, שנזכה בעזרת השם לבקש גאולה שלמה ברחמים, אמן ואמן. בזכות רבנו יצחק לוריה, זכותו יגן עלינו אמן, שלימד אותנו לקבל על עצמנו בכל יום ויום אהבת חברים בכל מעודנו, ולהשתתף בצערם, להתפלל ולעזור להם בפועל ממש. אנא אדוני, זכנו לאהוב כל אחד ואחד מישראל, כנפשנו מעודנו, שנרגיש כולנו כאיש אחד, בלב אחד באמת, בזכות רבנו יצחק לוריה, זכותו יגן עלינו אמן, שהיה מוכתר במידות טובות, והוסיף עליהם חסידות ופרישות וטהרה וקדושה. אנא אדוני, זכנו לדבוק בגלל הכעס שטורף את כל ההשגות הרוחניות, בזכות רבנו יצחק לוריה, זכותו יגן עלינו אמן, שכיבד את אשתו ביותר, ולא היה חושש בעצמו להתכבד במלבושים נעים, גם במאכלו היה אוכל דבר מועט, אבל במלבושי אשתו היה זהיר מאוד לכבדה ולהלבישה, והיה מפיק כל רצונה, גם אם לא הייתה ידו משגת כל כך. אנא אדוני, זכנו לקיים דברי חכמנו זיכרונה לברכה, זכותה מגן עלינו אמן, שאמרו כי אדם צריך לאהוב אשתו כגופו ולכבדה יותר מגופו, זכנו להרבות אהבה ואחווה, שלום ורעות, בתוך ביתנו, בזכות רבנו יצחק לוריה, זכות להגן עלינו, אמן, שעמל בתורה במסירות גדולה וביגיעה עצומה, ולפעמים היה עמל שבוע שלם במיעוט שינה, אוכל ושיחה, על מנת להבין דבר אחד מדברי תורה,
והיה עוסק שישה חלקים בדרך הפשט וחלק אחד בדרך הסוד, אנא אדוני זכנו לעמול וללמוד את כל חלקי התורה, זכנו ללמוד תורה לשמה, זכנו לכוון לאמיתה של תורה, בזכות רבנו יצחק לוריה אשכנזי זכותו יגן עלינו אמן, שהיה מלא תורה כרימון במקרא, במשנה, בתלמוד, בפלפול, במדרשים והאגדות, במעשה בראשית ומעשה מרכבה, בקי בשיחת אילנות ושיחת העופות, בשיחת המלאכים, מכיר בחוכמת הפרצוף, יודע בכל מעשה בני אדם שעשו ושעתידים לעשות, יודע במחשבות בני אדם טרם יוציאום מן הכוח אל הפועל, יודע עתידות וכל הדברים האהובים בכל הארץ, ולמה שנגזר תמיד מן השמיים, יודע בחוכמת הגלגול מי חדש ומי ישן ואיפה נשמת האיש ההוא, באיזה מקום תלויה, יודע בשלב את הנר ולהבת אש דברים נפלאים, מסתכל וצופה בעיניו נשמות הצדיקים הראשונים והאחרונים, ומתעסק עמהם בחוכמת האמת, מכיר בריח האדם כל מעשיו, אנא אדוני זכה אותנו בצדיקים אמיתיים כדוגמת רבנו יצחק לוריא אשכנזי זכותו יגן עלינו אמן, פתח להם שערי שמיים ויעירו את כולנו לשוב אליך מאהבה, בזכות רבנו יצחק לוריא אשכנזי זכותו יגן עלינו אמן, שנגלה אליו אליהו הנביא זכור לטוב ולימדו רזי תורה, ובזכות שהיו משפיעים עליו הרבה שפע מהשמיים, היה אומר שאם יכתוב אדם 80 שנה מהחוכמה וסודותיה העליונים שמוסרים לו בפעם אחת, לא יספיקו לכתוב הכל. אנא אדוני, שלח לנו את אליהו הנביא זכור לטוב, ושאר מלאכי עליון שיפשטו לנו את כל המעקשים וכל הקושיות ויתקיים בנו, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. בזכות רבנו יצחק לוריא אשכנזי, זכותו יגן עלינו אמן, שהיה מכיר שורש כל אחד מישראל, והיה נותן לכל אדם תיקונו הצריך לו, ומלמד לו תורה לפי שורשו. עליו נאמר בזוהר הקדוש כי סודות הזוהר התפרשו על ידי צדיק שנשמתו כוללת כל הנשמות כנשמת משה רבנו עליו השלום. אנא אדוני תן חלקנו בתורתך, זכנו להשלים כל תיקוננו בעולם הזה, זכה לכל ישראל אחינו להשלים תיקונם, כדי שתבוא גאולה שלמה ברחמים במהרה, בזכות רבנו יצחק לוריא אשכנזי זכותו יגן עלינו אמן, שעל עלה לעיר הקודש צפת בציווי אליהו הנביא זכור לטוב, בעת שהיו בה חכמים צדיקים וגדולי עולם, רבנו יעקב ברב זכותו יגן עלינו אמן, רבי משה קורדוביירו זכותו יגן עלינו אמן, רבנו משה אלשיך זכותו יגן עלינו אמן, רבי דוד בן זמרה זכותו יגן עלינו אמן, ורבים אחרים, והיו בה גם מרן רבי יוסף קארו זכותו יגן עלינו אמן, ורבי שלמה הלוי אלקבץ זכותו יגן עלינו אמן, שעלו בהוראת המגיד נגלה עליהם בליל שבועות וציווה אותם לעלות, כי את הזמיר הגיע, אנא אדוני קיים בנו את הדבר שהבטחתנו בתורתך, ושב אדוני אלוהיך את שבותך וריחמך, ושב וקיבצך מכל העמים אשר הפיצך אדוני אלוהיך שמה, אם יהיה נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך אדוני אלוהיך ומשם ייקחך, והביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר ירשו אבותיך וירשתה, והטיבך וירבך מאבותיך, ובפרט השנה הזאת שהפסוק הזה יתקיים בכל אחינו היושבים בגולה, שיתעוררו עם כל הרמזים שהקדוש ברוך הוא שולח לנו, בזכות רבנו יצחק לוריא אשכנזי זכותו יגן עלינו אמן, שחי בצפת רק שנתיים ושמונה חודשים, ונלקח לעולמו קודם זמנו בגלל מחלוקת ושנאת חינם. אנא אדוני זכנו לתקן גם שנאת חינם, לעשות כל מעשינו להקים שכינתה מאפרה, ולחשוף תכלית הכוסף
לגאולה שלמה ברחמים, בזכות רבנו ישראל לורי אשכנזי, זכותו יגן עלינו, אמן, שתלמידו רבי חיים ויטל, זכותו יגן עלינו, אמן, העיד, כי פעם אחת התפללו עמו בציון, שמעיה ואבטליון, וכשיצאו אמר להם, מורנו הארי הקדוש, כי שמעיה ואבטליון ביקשו להתפלל על משיח בן יוסף, שלא ימות, ורק אחרי פטירת הארי הקדוש, הבינו שהיה הוא אנה אדוני, שלח לנו משיח צדקך, קיים בנו דברי חזקאל נביאך שאמר, כה אמר אדוני אלוהים, הנה אני לוקח את עץ יוסף אשר ביד אפרים ושבטי ישראל חבריו, ונתתי אותם עליו את עץ יהודה, ועשיתים לעץ אחד, והיו אחד בידי, וקיבצתי אותם מסביב, והבאתי אותם אל אדמתם, ועשיתי אותם לגוי אחד, ועבדי דוד מלך עליהם, ורואה אחד יהיה לכולם, ובמשפטי ילכו, וחוקותי ישמרו ועשו אותם, וישבו על הארץ, אשר נתתי לעבדי ליעקב, אשר ישבו באבותיכם, וישבו עליה הם, ובניהם, ובני בניהם עד עולם, ודוד עבדי נשיא להם לעולם, וחרתי להם ברית שלום, ברית עולם יהיה אותם, ונתתים והרביתי אותם, ונתתי את מקדשי בתוכם לעולם, והיה המשכני עליהם, והייתי להם לאלוהים, והם היו לי לעם, וידעו הגויים, כי אני אדוני מקדש את ישראל, ביות מקדשי בתוכם לעולם, אמן, כן יהי רצון. אנחנו כעת נצטרף וכולנו בתפילה למניעת המגפה, כולנו ביחד נאמר את התפילה שיש לכם ביד, יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, שתתמלא ברחמים על כל יושבי תבל ועל יושבי הארץ הזאת, והגן עליהם מכל גזרות, קשות ורעות, המתרגשות ובאות לעולם, ותצילנו מכל נגע, מגפה, חולי ומחלה, וכל החולים שנדבקו במחלה, ובפרט מחולי הקורונה, תשלח דברך ותרפאם רפואה שלמה. לך, אדוני הגדולה והגבורה והתפארת ונצח ועוד, כי כל בשמיים ובארץ, לך, אדוני הממלכה ומתנשא לכל הראש, ואתה בידך נפש כל חי ורוח כל בשר איש, ובידך כוח לגבורה, לגדל ולחזק ולרפא אנוש עד דקה, עד יחדוכה של נפש, ולא יפלא ממך כל דבר. לכן יהי רצון לפניך, אל הנאמן והרחמים, הרופא לכל תחלואי עמו ישראל, אתה רופא נאמן, תשלח מרפא וארוחה ותעלה ברוב חסד חנינה וחמלה לכל החולים שנדבקו במחלה הזאת. אנא אדוני אמונה רחמך על כל יושבי תבל, על כל עמך בית ישראל, עמוד נא מכיסא הדין ושב הכיסא החסד והרחמים, ותיכנס לנו לפנים משורת הדין, ותבטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות, ויעמוד פנחס ויפלל ותעצר המגפה. ישראל הנתונים בצרה, בצרה ובשביה, העומדים בין בים ובין ביבשה, אחינו כל בית ישראל, אחינו כל בית ישראל הנתונים בצרה, בצרה ובשביה, העומדים בין בים ובין ביבשה. המקום ירחם, ירחם מלא, ויוציא מצרה לרווחה, ומאפל לאורה, ומשיעבוד לי גאולה, אשתה בעגלה ובזמן כך.
ותגזור עלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות, למען רחמך, ותיקרו הגזר דיננו, ויקרו לפניך זכויותינו, קומה עזרת לנו, עובדנו למען חסדך, כולם ביחד. עננו אלוהינו, אברהם, עננו, ופחד יצחק, עננו, עננו, אוויר, עננו, מגן דוד, עננו, בית רצון, עננו, עננו, בית צרה, עננו, העונה בית רחמים, עננו, עננו, אלוהי המרכבה, עננו, עננו, דמאיר, עננו, עננו, בזכות דבר יוחאי, עננו, בזכות דבר יוחאי, עננו, נו, בזכות עננו משגב האימהות, עננו, עננו, עזרא, השבטים, עננו, רחום וחנון, עננו. אבינו מלכנו, חטאנו לפניך. אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה. אבינו מלכנו, עשה עמנו למען שמך. אבינו מלכנו, בטל מעלינו כל גזרות קשות. אבינו מלכנו, בטל מחשבות צוננו. אבינו מלכנו, אפר עצת אויבינו. אבינו מלכנו, קלה כל צר ומסתין מעלינו.
אבינו מלכנו, קלה דבר וחרב ורעב, ושבי וביזה ומשחית ומגפה, ויצר הרע וכל האים רעים מבני בריתך. אבינו מלכנו, שלח רפואה שלמה לחולי ימיך. אבינו מלכנו, מנה מגיפה מנחלתך. אבינו מלכנו, זכור כי עפר אנחנו. אבינו מלכנו, סלח ומחל לכל עוונותינו. אבינו מלכנו, קרע רוע גזר דיננו. אבינו מלכנו, קרע רוע גזר דיננו. אבינו מלכנו, מחוק ברחמך הרבים כל שטרי חובותינו. אבינו מלכנו, מחוק ברחמך הרבים כל שטרי חובותינו. אבינו מלכנו, מחי והעבר פשעינו וחטאותינו מנגד עיניך. אבינו מלכנו, מחי והעבר פשעינו וחטאותינו מנגד עיניך. אבינו מלכנו, זוכרנו בזיכרון טוב לפניך. אבינו מלכנו, זוכרנו בזיכרון טוב מלפניך. אבינו מלכנו, הצמח לנו ישועה בקרוב. אבינו מלכנו, הצמח לנו ישועה בקרוב. אבינו מלכנו, הרם קרן ישראל עמך. אבינו מלכנו, הרם קרן ישראל עמך. אבינו מלכנו, הרם קרן משיחך. אבינו מלכנו, הרם קרן משיחך. אבינו מלכנו, חוננו ועננו. אבינו מלכנו, חוננו ועננו. אבינו מלכנו, החזירנו בתשובה שלמה לפניך. אבינו מלכנו, החזירנו בתשובה שלמה לפניך. אבינו מלכנו, שמע קולנו חוס ורחם עלינו. אבינו מלכנו, שמע קולנו חוס ורחם עלינו. אבינו מלכנו, עשה למענך אם לא למעננו. אבינו מלכנו, עשה למענך אם לא למעננו. אבינו מלכנו, קבל ברחמים וברצון את תפילתנו. אבינו מלכנו, קבל ברחמים וברצון את תפילתנו. אבינו מלכנו, אל תשיבנו ריקם מלפניך. אבינו מלכנו, אל תשיבנו ריקם מלפניך. אבינו מלכנו, חוננו ועננו. אבינו מלכנו, חוננו ועננו, כי אין בנו מעשים. עשה עמנו צדקה וחסד. עשה עמנו צדקה וחסד והושיענו. עשה עמנו צדקה וחסד. עשה עמנו צדקה וחסד והושיענו. לאדוני אלוהינו הרחמים והסליחות. לאדוני אלוהינו הרחמים והסליחות, כי מרדנו בו, אל נא תשת עלינו חטאת, אשר נועדנו ואשר חטאנו, חטאנו צורנו, סלח לנו יוצרנו, חטאנו צורנו, סלח לנו יוצרנו, שמה ישראל,
אדוני אלוהינו, אדוני שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. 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 אנא אדוני יושיע, אנא אנא אדוני יושיע, אנא אדוני יושיע, אנא אנא אדוני יושיע, אנא אנא אדוני יצליח, אנא אנא אדוני יצליח, אנא השעזות שעת רחמים ואת רצון מלפניך תהא השעזות שעת רחמים ואת רצון שעת רחמים ואת רצון מלפניך תהא שעה זאת שעת רחמים ואת רצון מלפניך תהא השעה זאת שעת רחמים ואת רצון מלפניך תהא השעה זאת שעת רחמים ואת רצון כאן מסתיימת התפילה, התפילה העולמית מציון רבנו הארי כאן בבית החיים בצפת ואנחנו רוצים להודות לכולם, לכל הרבנים שהשתתפו גם במלווה המלכה שקיימנו קודם בבית כנסת הארי ספרדי, לרב שמואל אליהו רבה ראשי של העיר צפת, הרב אייל יעקובוביץ' ראש ישיבת ההסדר בצפת, הרב יובל אשרוב הכהן ראש בסוד הדברים, הרב מנחם מקובר, הרב חיים איידלס, הרב חיים קפלן, שליח חב"ד בעיר צפת, גם לכל הצוות, צוות השידור שעשה עבודה נאמנה במשך כל הערב ועוד לפני כן. תודה לכם, יהי רצון שהשם יתברך ישמע ויקבל תפילותינו ברצון ויעמוד מרן הארי הקדוש בתפילה על עם ישראל, על עם ישראל שנמצא בארץ ישראל, עם ישראל שנמצא בחוץ על הארץ, יסיר מעלינו כל חולי ומחלה, כל נזק וצרה, בעזרת השם נזכה לגאולה קרובה, במהרה בימינו, אמן.
We hope everybody will join us. We're going to move back to the Beit Knesset Ari Sfaradi in a few minutes, and the program will begin again. Stay tuned. You can still send in your tefillot if you would to be brought to the kever. May there be good news for Am Yisrael. May we have the Geula Shlema of Mitis right away. Kol Tov. נראה עכשיו עוד מספר דברים של על תורתו של הארי, מוזמנים להישאר לסרטון הזה, ובכך סיימנו את השידור. כל טוב.